ברוכים הבאים לאתגר 5 אני אני, והיום אתם מוזמנים ללמוד על לוגריתם של חזקה. מוכנים? אז קדימה, מתחילים. אתם ודאי זוכרים שלוגריתם של, של מכפלה הוא סכום הלוגריתמים של כל איבר במכפלה. לוג של x כפול y בבסיס a שווה ללוג של x בבסיס a ועוד לוג של y בבסיס a. זה כאשר a גדול מ-0, a שונה מ-1 ו-x ו y חיוביים. כאשר x שווה y נקבל את המשוואה הבאה: לוג של x כפול x בבסיס a שווה ללוג של x בבסיס a ועוד לוג של x בבסיס a. שימו לב שאפשר לכתוב את המשוואה גם כך: לוג של x בחזקת 2 בבסיס a שווה ללוג של x כפול x בבסיס a, שווה ללוג של x בבסיס a ועוד לוג של x בבסיס a, זה שווה לשני לוג של x בבסיס a. בואו נבדוק מה הביטוי הזה שווה. לוג לפי בסיס a של x בשלישית שווה ללוג לפי בסיס a של x בריבוע כפול x, שווה ללוג לפי בסיס a של x בריבוע ועוד לוג לפי בסיס a של x, שווה לשני לוג לפי בסיס a של x, ועוד לוג לפי בסיס A של X שווה סך הכל לשלושה לוג לפי בסיס A של X. בנוסף ראינו מקודם שלוג של X בחזקת 2 בבסיס A שווה שני לוג X בבסיס A. האם אתם מזהים כאן דפוס שחוזר על עצמו? אני מניח שכן. כעת נגדיר את הכלל ולאחר מכן נוכיח אותו. לוג של X בחזקת R בבסיס A שווה ל-R כפול לוג של X בבסיס A. כאשר a הוא מספר חיובי השונה מאחת, r ממשי ו-x חיובי. מוכנים להוכחה? קדימה. נסמן לוג של x בבסיס a שווה ל-t. באמצעות הגדרת הלוגריתם נבצע את הפעולה הבאה: לוג של x בבסיס a שווה ל-t, אם ורק אם a בחזקה t שווה ל-x. כעת נציב במקום x את a בחזקה t בביטוי המקורי. ובאמצעות חוקי הלוגריתמים נקבל את הביטוי הבא. לוג של x בחזקת r בבסיס a שווה ללוג של a בחזקת t, זה בחזקת r בבסיס a. יש לנו פה חזקה של חזקה, לכן נקבל לוג של a בחזקת t כפול r, זה בבסיס a, שווה ל-t כפול r, שווה ל-r כפול לוג של x בבסיס a. קיבלנו שלוג לפי בסיס a של x בחזקת r, שווה r כפול log לפי בסיס a של x ושוב, כאשר a חיובי שונה מאחת, r ממשי ו-x חיובי. הנה, הצלחנו להוכיח את הנוסחה. כעת נתרגל את הנוסחה שהוכחנו על תרגיל. לפנינו הביטוי הבא: 1 חלקי log 3 בחזקת מינוס 3 לפי בסיס 3. באמצעות שימוש בנוסחה אפשר לכתוב זאת כך: 1 חלקי מינוס שלוש כפול לוג שלוש בבסיס שלוש, ולכן נקבל לוג של שלוש בבסיס שלוש זה שווה לאחת, מכאן נקבל שהביטוי הזה שווה למינוס שליש. כעת נעשה שימוש בנוסחה כדי לגזור לוגריתם של חזקה במקרה הפרטי של פונקציית lan. נתונה הפונקציה הבאה, f של x שווה ל-lan x בחזקת r. למדנו כבר לגזור פונקציית lan מורכבת. נסמן ב-u של x את x בחזקת r. כעת נגזור את הפונקציה f של x. f' של x שווה ל-u' של x חלקי u' של x. זה שווה לנגזרת של x בחזקת r לחלק ל-x בחזקת r. הנגזרת של המונה של x בחזקת r שווה ל-r כפול x בחזקת r מינוס 1 חלקי x בחזקת r. זה שווה ל-r חלקי x. כעת, באמצעות הנוסחה שהוכחנו היום, נראה דרך פשוטה יותר. f של x שווה לlan x בחזקת r שווה ל-r כפול lan של x. לכן הנגזרת f' של x תהיה שווה ל-r כפול הנגזרת של lan x שווה ל-r כפול 1 חלקי x. לדוגמה, בואו ניקח דוגמה, lan של x בחמישית שווה ל-5 כפול הנגזרת של lan x שווה ל-5 כפול הנגזרת של lan x, זה 1 חלקי x. אז מה עשינו היום? הכרנו ופיתחנו חוק נוסף, לוגריתם של חזקה. לוג A של X בחזקת R שווה R כפול לוג של X. כל זה כאשר A הוא מספר חיובי, השונה מאחת, R ממשי ו-X חיובי. ולמדנו לגזור את פונקציית הלוגריתם שבתוכו יש חזקה. התייחסנו אמנם למקרה הפרטי של פונקציית LAN. אני מקווה שנהנתם. שלום ולהתראות.